אז היי לכולם, ותודה ששוב חזרתם לערוץ שלי. אז היום בגלל המצב הקשה, אז רציתי להכין סרטון, ויש לי פה שקית עם דברים חדשים, עם פיג'מות וכל מיני. אמא שלי הזמינה לי, אז בואו נפתח אותה. אז עכשיו אני אפתח. אוקיי, בואו נראה מה יש פה. דבר ראשון, יש פה פיג'מה מאלפת של סטיץ'. ומה שעוד יש פה? יש פה סוודר חגיגי עם כוכבים ונצנצים כמו גלקסיה כזה. ויש פה גם קופסאות של טישויים, שגם יש על זה סטיץ', משהו ממש חמוד. וגם יש פה גופיות. ויש פה עוד גופייה אחרונה. כל אלו הדברים. אז שנעבור את התקופה הזאת ביחד, ואני אשתדל לעשות לכם סרטונים שמחים. ותמשיכו לעקוב אחרי הסרטונים שלי. ביי.